פרק מ"ז. ויבוא יוסף ויגד לפרעה ויאמר, אבי ואחי וצונם ובקרם וכל אשר להם באו מארץ כנען והנם בארץ גושן. ומקצה אחיו לקח 5 אנשים ויציגם לפני פרעה. ויאמר פרעה אל אחיו, מה מעשיכם? ויאמרו אל פרעה, רועי צאן עבדיך, גם אנחנו, גם אבותינו. ויאמרו אל פרעה, לגור בארץ בנו, כי אין מרעה לצאן אשר לעבדיך, כי כבד הרעב בארץ כנען, ועתה ישבונה עבדיך בארץ גושן. ויאמר פרעה אל יוסף לאמור, אביך ואחיך באו אליך, ארץ מצרים לפניך היא, במיטב הארץ, הושב את אביך ואת אחיך, ישבו בארץ גושן, ואם ידעת, ויש בם אנשי חיל, ושמתם שרי מקנה על אשר לי. ויבא יוסף את יעקב אביו, ויעמידהו לפני פרעה, ויברך יעקב את פרעה. ויאמר פרעה אל יעקב, כמה ימי שני חייך? ויאמר יעקב אל פרעה, ימי שני מגורי 30 ומאת שנה, מעט ורעים היו ימי שני חיי, ולא השיגו את ימי שני חיי אבותי בימי מגוריהם. ויברך יעקב את פרעה, ויצא מלפני פרעה. ויושב יוסף את אביו ואת אחיו, וייתן להם אחוזה בארץ מצרים, במיטב הארץ, בארץ רעם מסס, כאשר ציווה פרעה. ויכלכל יוסף את אביו ואת אחיו, ואת כל בית אביו, לחם לפי הטף. ולחם אין בכל הארץ, כי כבד הרעב מאוד, ותל הארץ מצרים, וארץ כנען מפני הרעב. וילקט יוסף את כל הכסף הנמצא בארץ מצרים ובארץ כנען, בשבר אשר הם שוברים. ויבא יוסף את הכסף ביתה פרעה. ויתום הכסף מארץ מצרים ומארץ כנען, ויבואו כל מצרים אל יוסף לאמור, הבה לנו לחם, ולמה נמות נגדך, כי אפס כסף. ויאמר יוסף, הבו מקניכם, ואתנה לכם במקניכם עם אפס כסף. ויביאו את מקניהם אל יוסף, וייתן להם יוסף לחם בסוסים, ובמקנה הצאן, ובמקנה הבקר, ובחמורים, וינהלם בלחם בכל מקניהם בשנה ההיא. ותתום השנה ההיא, ויבואו אליו בשנה השנית, ויאמרו לו, לא נכחד מאדוני, כי אם תם הכסף, ומקנה הבהמה אל אדוני, לא נשאר לפני אדוני בלתי עם גבייתנו ואדמתנו. למה נמות לעיניך, גם אנחנו גם אדמתנו, קנה אותנו ואת אדמתנו בלחם, ונהיה אנחנו ואדמתנו עבדים לפרעה, ותן זרע ונחיה ולא נמות, והאדמה לא תשם. וייקן יוסף את כל אדמת מצרים לפרעה, כי מאחרו מצרים איש שדהו, כי חזק עליהם הרעב, ותהי הארץ לפרעה. ואת העם העביר אותו לערים, מקצה גבול מצרים ועד קצהו. רק אדמת הכהנים לא קנה, כי חוק לכהנים מאת פרעה, ואכלו את חוקם, אשר נתן להם פרעה, על כן לא מכרו את אדמתם. ויאמר יוסף אל העם, הן קניתי אתכם היום ואת אדמתכם לפרעה, הא לכם זרע
וזרעתם את האדמה. והיה בת תבואות, ונתתם חמישית לפרעו, וארבע הידות יהיה לכם לזרע השדה, ולאוכלכם, ולאשר בבתיכם, ולאכול לטפיכם. ויאמרו, החייתנו, נמצא חן בעיני אדוני, והיינו עבדים לפרעו. וישם אותה יוסף לחוק עד היום הזה על אדמת מצרים לפרעו לחומש, רק אדמת הכהנים לבדם לא הייתה לפרעו. וישב ישראל בארץ מצרים, בארץ גושן, ויאחזו בה, ויפרו וירבו מאוד. פרשת ויחי, פרק מ"ז, פסוק כ"ח. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב שני חייו 47 שנים ו-400 שנה. ויקרבו ימי ישראל למות, ויקרא לבנו ליוסף ויאמר לו, אם נא מצאתי חן בעיניך, שים נא ידך תחת ירחי, ועשית עמדי חסד ואמת, אל נא תקברני במצרים. ושכבתי עם אבותי, ונשאתני ממצרים, וקברתני בקבורתם, ויאמר, אנוכי אעשה כדבריך. ויאמר, הישבע לי, וישבע לו, וישתחו ישראל על ראש המיטה.